אני רוצה לשאול אותך, מחר חג הסיגד, תישאר פה בהצבעות או שתלך להשתתף? שאלה מאוד מעניינת, מאחר ויום הסיגד הוא יום ממלכתי שעבר בחוק בכנסת ישראל, יושב ראש הכנסת אמור להשתתף ביום הזה וביקש ממני להחליף אותו ביום הסיגד, ואני אהיה ביום הסיגד, זה סימן שאלה, כי אם אני צריך למצוא מישהו שיתכזז איתי, ואם אנחנו לא נדחה, להצבעות העיקריות לא יהיו בשעת הסיגד, אז אני אהיה שם, אם לא, אני לא אהיה ביום הסיגד, אבל נראה.